אנחנו נכנסים למחצית השנייה של הסדרה שלנו, ואני אסכם בקצרה מה שעשינו עד עכשיו ומה שנעשה מעכשיו. אז אמרנו בתחילת הסדרה שאנחנו מחפשים אחר תפיסות שונות של נוכחות אלוהית, של הגוף האלוהי, של היחסים בין אלוהים לבין עם ישראל בתוך התורה עצמה. ואנחנו מנסים לחשוף את התפיסות השונות וגם את המחלוקות שיש בתוך התורה בשאלות, באמת שאלות מאוד יסודיות של האמונה המקראית, של הדת המקראית. והבחנו באופן רחב בין שני סוגים של תפיסות, אפילו לא שתי תפיסות, אלא אפילו אפשר להגיד סוגים של תפיסות. אחד זה תיאולוגיה של נוכחות. ואנחנו ראינו את זה בשניים ממקורות התורה, לפי השארת התעודות, במקור P ובמקור J. ראינו את התפיסה שממהות הקשר בין אלוהים לעם ישראל, עומדת הנוכחות של אלוהים בתוך עם ישראל, בקרב בני ישראל, באמצעות המקדש, ובמיוחד, כמו שראינו בסוף השבוע, באמצעות ארון הברית, אלוהים ממש נוכח בתוך בני ישראל. ולתיאולוגיה של נוכחות יש כל מיני השלכות, יש כל מיני יתרונות, יש גם כל מיני בעיות וסכנות. תיאולוגיה של נוכחות קשורה באופן מאוד כללי במושג הקדושה. כלומר, איך אמורים להתנהג בנוכחותו של האל, נוכחותו של האל משרה ברכה והגנה בשדה הקרב או, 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 או במציאות היומיומית, אבל היא גם מהווה סכנה, והתנהגות בלתי נאותה ביחס לקודש, גם אם זה לא בכלל בכוונת זדון, אלא התקרבות יתרה, נגיעה, ראייה של הקודש, זה דבר שמוביל להתפרצות אלוהית שעלולה להיות הרסנית, גם לאדם שבעצמו מתקרב, נוגע, מסתכל, וגם לעם כולו נשקפת סכנה מהקרבה היתרה הזאת אל הקודש, עד כדי כך שראינו שהטקסטים עצמם מתלבטים, כן, אלוהים ומשה ביחד מתלבטים בשאלה האם בכלל זה כדאי, האם זה כדאי שאלוהים יהיה נוכח בקרב בני ישראל, אולי עדיף שישלח מלאך, אולי עדיף שישמור על ריחוק, וראינו את הבחירה בקרבה אלוהית למרות הסכנות שהיא תומנת בחובה. מה שאנחנו עושים במפגשים הקרובים, אנחנו עכשיו רואים תפיסה אחרת בתוך התורה, לא תיאולוגיה של נוכחות, אלא מה שאפשר לקרוא לו תיאולוגיה של ריחוק. מה שאנחנו נראה, עכשיו, זה תפיסות, שתי תפיסות בתוך התורה של מקורות E ו-D, שאומרות לא, אלוהים לא נוכח באופן קבוע בקרב בני ישראל, הוא לא גר במקדש, הארון זה לא המוקד של הנוכחות שלו, הוא לא נמצא כאן בינינו, הוא לא מסתובב כל הזמן בינינו, הוא לא גר פה, הוא נמצא בשמיים. כשהתפיסה הבסיסית שאלוהים נמצא בשמיים משותפת גם למקורות האחרים, רק שפי וג'יי מספרים לנו שבנקודה מסוימת, לא סתם נקודה מסוימת, בנקודה מעצבת בדור המייסד של העם, אלוהים החליט, אני איתכם, אני נכנס, אני עובר לגור איתכם, אנחנו נראה מקורות שהם לא מספרים את הסיפור הזה, הם אפילו אולי מתנגדים לסיפור הזה, הם אומרים לא, אלוהים עדיין נמצא בשמיים, זה נכון שיש לנו קשר מיוחד איתו. עכשיו, הם יצטרכו להתמודד עם בעיה אחרת, לא הבעיה של הקרבה, אלא הבעיה של הריחוק. אם אלוהים רחוק, אז השאלה לא איך הוא לא יתקרב יותר מדי, אלא איך הוא לא יתרחק יותר מדי, איך בכל זאת שומרים על ערוצים של קשר, איך בכל זאת מנחיכים אותו, או מייצגים אותו, או מתווכים בינו לבין המציאות, בין שמיים לארץ, ואיך גם לא יוצרים ייצוגים כוזבים, או ייצוגים לא לגיטימיים של האלוהים, בגלל אותה תחושת ריחוק והיעדר. אז אנחנו היום עוסקים במקור E שבתורה, וכרגיל, וזה... אולי בית אביחי אולי יעשו על זה סדרה בפני עצמה, אם המומחים לדבר, כרגיל אנחנו לא נוכל להסביר איך אנחנו מבחינים בין המקורות, ולמה זה נקרא מקור כזה ומקור כזה, ומה התיארוך וכל המחלוקות המחקריות, לא ניכנס לזה, אלא נעסוק בטקסטים שנניח כהנחת יסוד של הדיון, שהם שייכים למקור E. גם מי שלא מקבל את ההשערה, מסיבות שונות, יוכל עדיין, אני חושב, יוכל עדיין להבחין שהטקסטים שנראה היום, הם מביעים תפיסה שונה מהטקסטים שראינו בשבוע שעבר. אז בואו נתחיל. לפי מקור E, קודם כל, אם
המוקד של הקשר בין אלוהים לישראל הוא לא הנוכחות של אלוהים בקרב בני ישראל, יש לקשר הזה מוקד אחר, וזה קשר משפטי שבמרכזו נמצא החוק. עכשיו, אם הייתי אומר את זה בתחילת השבוע שעבר, זה לא היה מפתיע, זה היהדות, לא? זה חוזה בין אלוהים לעם ישראל, אנחנו צריכים לקיים את המצוות, הוא שומר עלינו. אבל עכשיו אנחנו קוראים את זה על רקע המקורות שמדברים על הנוכחות, וזה יותר בולט שהחוק הוא הרבה יותר מרכזי ב-E, ב-J ככל הנראה אין בכלל חוק, ב-P החוק הוא במידה רבה קשור בסיפור הזה של הנוכחות האלוהית. כן? האלוהים נמצא במשכן, וזה עכשיו מחייב להקריב לו קורבנות באופן מסוים, החוקים של תרומה וטהרה באופן מסוים, שהם כולם סביב התמה הזאת של הנוכחות. ב-E זה לא המצב. הברית היא מחייבת אותם לשמור על חוקים, שהם לא, המטרה שלהם היא לא להבטיח את הנוכחות שלו בקרבה. ואלוהים מציע להם את הברית הזאת. הוא אומר, אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים, ועשה אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ואתה, אם שמות ישמעו בקולי, ושמרתם את בריתי, ויתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. עכשיו, זה שהברית הזאת ממוקדת בחוק, והחוק הזה עוסק, זה החוקים שאנחנו מכירים מעשרת הדיברות, ופרשת משפטים, אלה החוקים של אי, שהם אחר כך נכתבים על מה שהכתוב מכנה ספר הברית, זה לא אומר שאי, הוא האמין באיזה דת רוחנית, פנימית, מופשטת, שלא מקריבים הקורבנות. לא. בהחלט, הוא מניח, כמו שכל אדם וכל טקסט וכל זרם בעולם העתיק הניח, שעובדים את אלוהים באמצעות הקרבת קורבנות. אבל, תראו עכשיו את הקטע הבא, כמה הוא שונה מהתיאולוגיה של המשכן של פי. גם מג'י, אבל במיוחד מפי זה מאוד מאוד בולט. הוא אומר להם ככה מיד אחרי עשרת הדיברות. ואומר אדוני אל משה, כה תאמר על בני ישראל, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. זו הנקודה הבסיסית שלי. אני נמצא בשמיים, משם אני יכול לדבר איתכם, אמנם הייתם די רחוקות, ואנחנו נראה גם איך, אבל אני מן השמיים דיברתי. אני לא מתכוון לעבור לגור איתכם. תודה רבה, אתם מאוד נחמדים, אני אבוא לבקר, אבל בואו לא, אני לא הולך לגור איתכם. ואז הוא מזהיר אותם, לא תעשו נטי אלוהי חסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. מזבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו את עולותיך ואת שלמיך, את צונך ואת בקריך. עכשיו יש משפט מאוד מאוד קריטי לתיאולוגיה שלי, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. ככה בנוסח המסורה. אבל יש לנו עדי נוסח אחרים, שהם מלמדים אותנו, כנראה הגרסה, לדעתי, לדעת הרבה חוקרים, יותר סבירה, וזה שהוא אומר להם, בכל המקום אשר תזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. זאת אומרת, אתם לא צריכים לבנות לי בית. לא כסף וזהב, לא עכשיו עושים מגבית זהב, הכסף ונחושת ואורות אלים ותחשים וכל הדבר הזה של פי שראינו. לא, לא. בסך הכל, תיקח איזה מזבח אדמה, כן, אפילו לא צריך לסטט אותו וכל זה, אפילו אסור, אבל זה לא בקטע הזה. מזבח אדמה תעשה לי, שם אתה תקריב לי קורבנות, ואני אגיע. בכל המקום אשר תזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. למה? אני לא נמצא שם, זה לא שאני נמצא, שזה הבית שלי, אתה בא לבקר אותי ומביא לי מתנות, שככה זה בפי, וככה זה בהרבה טקסטים במקרא, כן? שאלוהים נמצא בבית שלו, ואתה צריך לבוא לבקר אותו ולהביא לו מתנה. לא, אני לא נמצא שם, אבל אני אבוא. אתה תבוא לשם, אתה תקריב לי את הקורבנות, אתה תקרא לי, אתה תזכיר את שמי, ואני אבוא. ואנחנו גם מבינים מזה עוד משהו לגבי אי, ככל הנראה, אפשר להבין מכאן, שאלוהים גם יכול להיות במקומות שונים בו זמנית. זאת אומרת, במובן מסוים, אלוהים נמצא בשמיים, אבל הוא גם יכול להיות נוכח באמצעות הזכרת שמו, וזה לא סותר את זה שהוא נמצא בשמיים, וכנראה הוא יכול, אין כאן דרישה שזה יהיה מקום אחד קבוע. ועכשיו, אם החוק הזה אומר, בכל המקום אשר תזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, הוא כנראה אומר לנו שזה יכול להיות במקומות שונים. מי שרוצה יכול לעבוד אותי במקום שהוא ירצה, יזכיר את שמי, אני לא מסכים לאלוה הכסף ואלוהי זהב, ואתם כבר יודעים שאם החוק הראשון אומר לא לעשות אלוה הכסף ואלוהי זהב, אז כמובן שהדבר הראשון שבני ישראל יעשו זה לעשות עגל זהב, נכון? אנחנו כבר מכירים את בני ישראל בכל המקורות כשהם... כל מה שאומרים להם זה הדבר הכי חמור לעשות, ברור שזה הדבר הראשון שהם יעשו. אבל זה אנחנו תכף נגיע, אוקיי? כרגע הנקודה היא, אני לא גר שם, אני אבוא לבקר כשאתם תקראו לי.
עכשיו, ראינו ב-J את כל הדרמה הזאת סביב העניין של המלאך. כן, אלוהים צריך ללוות את בני ישראל לארץ, זה ברור, צריך ללוות אותם איכשהו, לעזור להם לנצח ולכבוש את הארץ. ובג'יי ראינו, הוא אומר להם, אני אשלח מלאך, ומשנה לב, למה אתה רק שולח מלאך, תבוא בעצמך, ובסוף הוא מסכים לבוא בעצמו. היא אומרת את זה בצורה הרבה יותר פשוטה. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, לשמורך בדרך, ולהביאך למקום אשר הכינותי. ישמר מפניו, ושמע בקולו, אל תמר בו. כי לא יישא לפישכם, כי שמי בקרבו. כי אם שמוע תשמע בקולו, ועשית כל אשר, אדבר. ואהבתי את אויביך וצרתי את צורריך. יש כאן איזושהי התמזגות מצד אחד בין אלוהים לבין המלאך. אם תשמע בקולו, תעשה מה שאני אגיד. מצד שני יש הבחנה ברורה. אני שולח את המלאך, שמי בקרבו, זאת אומרת, הוא מייצג אותי, הוא נושא בתוכו את נוכחותי, אבל אני בעצמי לא הולך איתכם. עכשיו, הטקסט אפילו לא דן באפשרות הזאת, אפילו לא, זה לא מוצג כאן כמו בג'יי, טוב, עדיף שאני לא אתקרב, אני רק יש לך מלאך, לא, אלא, זה ברור מאוד, זה מצוין. זה לא מוצג כאן בכלל כבעיה, להפך, זה ברכה. כלומר, האפשרות שאלוהים עצמו ירד עליהם לארץ, היא בכלל לא עולה כאפשרות. ואם זה בכלל לא אפשרות, כן, אז איזה יופי, אלוהים שולח מלאך. כמו שאיזשהו נשיא או ראש ממשלה שולח לאדם פשוט שליח, וואו, זה מדהים, אבל אלא אם כן, אני מצפה מאיזושהי סיבה שהוא בעצמו יבוא אליי, ואז אני נעלב שהוא רק שולח שליח. אבל כאן, אין בכלל אפשרות שאלוהים בעצמו יבוא, ולכן שליחת המלאך היא לא מוצגת כאן כפשרה, כעונש, כהימנעות, אלא היא מוצגת כאן כדבר טוב ומתבקש. נמשיך ונראה את האופן שהיא מתארת אוהל מועד. אני מזכיר מה זה אוהל מועד בפי. אוהל מועד בפי זה המשכן, הוא נמצא בלב המחנה. שם אלוהים גר, שם אלוהים גם נועד עם משה, ולכן זה גם נקרא אוהל מועד, והלוויים מקיפים אותו בטבעת הבטחה כזאת, והעם כולו מאורגן סביבו, ושם אלוהים נמצא, נכון? אנחנו קוראים, קראנו בשמות מם, שכבוד השם נכנס אל אוהל מועד, וממלא אותו, ושם הוא נמצא, ומדי פעם בסיפורים של פי, רואים את כבוד השם ככה מציץ מאוהל מועד במקרים מיוחדים. והנחה היא שהוא תמיד נמצא שם, אבל היא נותן לנו תיאור מאוד מאוד שונה. ומשה ייקח את האוהל, מנטה לו מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה, וקרא לו אוהל מועד. והיה כל מבקש אדוני יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. אז קודם כל אוהל מועד זה לא משכן מפואר עם יריעות וכל זה, זה פשוט אוהל. זה אוהל שמשה מארגן אותו, עכשיו, מבחינת הצורה של הפועל, משה ייקח את האוהל ונטל לו, זה לא ויקח וית, אלא זה צורה שהיא מביאה חזרה. זאת אומרת, זה מה שמשה היה עושה. הוא היה לוקח את האוהל, הוא היה שם אותו, היה מקים אותו, מחוץ למחנה, הרחק מן המחנה, וזה היה נקרא אוהל מועד. והיה כל מבקש אדוני יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. והיה כצא את משה אל האוהל, יקומו כל העם וניצבו איש פתח אוהלו, והביטו אחרי משה עד בואו האוהל. כלומר, משה היה יוצא, אלוהי מועד, כולם היו רואים שהוא יוצא, ומשה היה בא, כלומר נכנס לתוך האוהל, והיה, כבוא משה האוהלה, ירד עמוד הענן, ועמד פתח האוהל ודיבר עם משה. זאת אומרת, אלוהים לא נמצא באוהל מועד, הוא לא גר שם, אוהל מועד, כשמו כן, הוא אוהל של היוועדות, זאת נקודת מפגש, לא משה גר שם, ולא אלוהים גר שם, שם הם נפגשים. ואיך הם נפגשים? משה נכנס לתוך האוהל, ואלוהים מגיע, מאיפה? מהשמיים. מגיע בעמוד ענן, ועומד בפתח האוהל, הוא אפילו לא נכנס, הוא מדבר עם משה. וראה כל העם את עמוד הענן עומד בפתח האוהל, וקם כל העם והשתחוו איש פתח האוהלו, העם רואה את זה מרחוק, הוא מבין את, הוא לא ממש רואה את אלוהים, אבל הוא מבין את, מקרוב, אבל הוא מבין את ההתרחשות, והשתחוו איש פתח האוהלו. ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש על רעהו, ושב אל המחנה, ומשרתו יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. אז זה תיאור מאוד מאוד שונה של בכלל, מה זה בכלל אוהל מועד, זה סתירה
חדה לתיאור של אוהל מועד בפי. ונשים להם גם לנקודה הזאת, ודיבר השם אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש על רעהו. אני לא יודע מה בדיוק משה ראה, איך זה בדיוק היה. אני חושב שהנקודה כאן של פנים אל פנים, זה אומר ללא תיווך, באופן ישיר. וזה דבר מאוד, מאוד מיוחד באי, ואי ידגיש שמשה הוא היחיד שמסוגל ליצור זיקה לאלוהים שהיא ללא תיווך. כי הבעיה הגדולה של אי, כשהוא משאיר את אלוהים בשמיים, זה הבעיה של התיווך, של הייצוג. אוקיי, אז היא בעצם נותן לנו כמה אפשרויות לייצג, לתווך, להנחיח את האל, מתוך ההנחה שאלוהים נמצא בשמיים. ראינו קודם כל מבחינת הפולחן. כן, הפולחן והנבואה לא מתרחשים באי באותו מקום. הפולחן מתרחש בכל המקום אשר תזכיר את שמי. אז זה דרך אחת להנחיח את אלוהים באמצעות הפולחן. במלחמה אלוהים נוכח באמצעות המלאך, וכאן יש לנו גם את האופציה הנבואית. כלומר, בני ישראל יכולים לתקשר עם אלוהים לדעת את רצונו, איך? באמצעות משה. שמשה הוא היחיד שיש לו קשר ישיר, פנים אל פנים, ללא תיווך. הנקודה הזאת של משה כמדווח היא תהיה מאוד מרכזית באי. עד כדי כך, שהמטרה של ההתגלות בחורב, מה שנקרא במקורות האחרים, ובעקבות זאת במסורת היהודית, מעמד הר סיני, ובאי המקום הזה לא נקרא סיני, נקרא הר האלוהים או חורב, בעצם המטרה של ההתגלות הקולקטיבית שם של אלוהים לעם ישראל, זה לבסס את סמכותו של משה כמתווך. עכשיו אנחנו קוראים את ההמשך של הקטע שקראנו קודם על ההצעה של הברית. כן? ויבוא משה ויקרא לזקני העם וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו אדוני, כלומר את אותה הצעה, אתם תהיו לי סגולה מכל העמים ואתם תשמרו את המצוות, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה, וישם משה דברי העם אל אדוני. עכשיו בני ישראל צריכים לקבל את החוק האלוהי, איך הם יקבלו אותו? אלוהים לא מוכן לתקשר עם כולם באופן ישיר, והוא לא מוכן גם לרדת לארץ ולהיות נוכח בקרבם, אז הוא אומר, ואומר אדוני אל משה, הנה אנוכי בא אליך באב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. מה המטרה? למה אני בא ועושה התגלות קולקטיבית, שכולם ישמעו ויפחדו, וישמעו אולי את עשרת הדיברות? למה? מה המטרה? המטרה היא שכולם ידעו שאלוהים מדבר עם משה, והם יאמינו בך, משה, לעולם. זאת אומרת, כולם ישמעו, הרי בעיה של תיווך זה בעיה דתית מאוד רצינית. איך אנחנו יודעים מי זה שרשאי לדבר בשם האל? משה היה בא ואומר להם, קיבלתי את כל המצוות, איך הם יכולים לדעת? אלוהים בעצמו ומיוזמתו מאשש ומתקף את סמכותו של משה בעיני העם, באמצעות אותה התגלות קולקטיבית, שבה כולם מבחינים, כולם מבינים, שמשה הוא נציגו של אלוהים. הדבר הזה אבל יוצר בעיה. אוקיי? והנה בעיה של תיווך, והבעיה של תיווך היא תמיד הבעיה שאפשר להגיד הגולם קם על יוצרו, או שהמתווך מקבל מקום גדול מדי. כשאלוהים נעשה רחוק מדי, המתווך מקבל מקום מרכזי, ולפעמים מרכזי מדי. וזאת אכן הבעיה, המשבר הגדול באי, כן, זה לא הקרבה של הזרים כמו בפי, וזה לא הסיפור של חוסר האמון פלוס הקרבה כמו בג'יי, אלא זאת הבעיה של ייצוג, בעיה של תיווך. וזה, משה עולה לקבל את הלוחות. והעם לא יודע מה לעשות. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על הארון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים. לא ידענו מה היה לו. עכשיו השאלה הגדולה סביב העגל, בשביל מה בני ישראל צריכים את העגל, ומהו העגל? עכשיו, אני לא רוצה עכשיו להיכנס, יש השוואות מאוד חשובות למזרח הקדום, מה מייצג עגל וכן הלאה. אני רוצה מתוך הסיפור עצמו, וגם מתוך ההקשר התיאולוגי של אי, להבין את הבעיה שהעגל אמור לפתור. כי מצד אחד הם אומרים, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. אז זה אומר שהעגל הוא אלוהים? מצד שני, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. וגם אחר כך כשהם עושים את העגל, מה הם אומרים? אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, וירא אהרון ויבן מזבח לפניו, ויקרא אהרון ויאמר,
חג לאדוני מחר. אז לא ברור מה קורה כאן. את מי העגל אמור להחליף? האם הוא אומר, אמור להחליף את משה? כי זה משה האיש אשר הראה לנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. כן, משה נעלם ליותר מדי זמן, אנחנו לא מסתדרים בלעדיו. או שהוא אמור להחליף את אלוהים. עכשיו, אם אנחנו, בתוך ההקשר של אי, אמרנו שאלוהים נמצא בשמיים, ואלוהים נוכח בעיני בני ישראל, או בקרב בני ישראל, באמצעות כל מיני מתווכים, כל מיני מייצגים. אמרנו שיש לנו את המלאך, אבל המלאך רק יהיה בהמשך. המלאך יהיה כאשר הם כבר ינו לעבר הכניסה לארץ. אמרנו שיש לנו את הזכור שמו של אלוהים בפולחן, כן? אבל זה גם משהו שהוא בעיקר לעתיד, ולא ברור שבני ישראל יודעים איך להתנהל עם הדבר. זה לא ברור שבני ישראל כבר מבינים שהם יכולים לעבוד את אלוהים ללא מתווך. הם פשוט צריכים לעשות מזבח אדמה ולהזכיר את שמו של אלוהים. אז אם כך, מהו הנציג של אלוהים בינתיים בתקופה הזאת של המדבר? התשובה היא משה עצמו. זאת אומרת, העגל, אם ככה, הוא לא בדיוק תחליף להשם, הוא תחליף למשה כייצוג של השם. עכשיו, כשהם אומרים, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, המילה אלוהים, זה שאלה איך להבין אותה. ואני רוצה להראות שבאי, אולי גם במקומות אחרים במקרא, המילה אלוהים יש לה, יכולות להיות לה שתי משמעויות. המילה אלוהים יכולה לסמן, לציין את אותה ישות נשגבה, אלוהית, כן? שמימית אם נרצה, אבל לקרוא לה שמימית זה כבר לנקוט עמדה כאן במחלוקת. המילה אלוהים יכולה לציין את הישות עצמה, אבל היא יכולה גם לציין את החפץ שמייצג את אותה ישות. אנחנו רואים את זה בסיפור של רחל ולבן, רחל גונבת את הטרפים, אשר להביאה את הפסלים, את אמצעי הייצוג הפלסטים, אלה שמייצגים את האלים, ולבן שואל את יעקב, למה גנבת את אלוהי? ויעקב אומר לו, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה נגד אחינו. גם בהמשך מסופר, ויתנו ליעקב את כל אלוהי הנחר אשר באדם. עכשיו, הם לא נתנו לו, הם לא יכולים לתת לו את האלוהים שלהם, מה הם יכולים לתת לו? את החפצים שמייצגים את האלוהים שלהם. ופה גם כדאי אולי להעיר רגע הערה כללית על ייצוג פיזי, על ייצוג פלסטי. הרבה פעמים אנחנו חושבים, זה גם מוצג בהרבה מקומות בתנך, כאילו עובדי האלילים הם היו מאוד טיפשים. הם הכינו עם עץ או עם מתכת, הם הכינו איזושהי בובה, והם חשבו שהבובה הזאת היא עכשיו אמורה להגן עליהם. כן? ויש את את המדרש המפורסם על, על אברהם, ששבר את הפסלים של תרח אביו, והוא שם את את המקל אצל אחד מהפסלים, ואמר לאבא שלו, זה הפסל הזה, הוא הרביץ שם לכולם, וזה מאוד משעשע, כי בעצם זה מגחיך את האמונה הזאת שפסל יכול לעשות משהו, יכולים להיות לו חיים, יכול להיות לו כוח משל עצמו. אבל האמת היא שזה לא, זה לא מה שהאמינו עובדי הפסלים עצמם. וברוך השם, בעת החדשה יש לנו את הטקסטים של עובדי האלילים עצמם, אנחנו יכולים להבין אותם. ואנחנו יודעים שעובדי הפסלים לא האמינו שהפסל שהם יצרו מעשה ידיהם זה באמת אל, אלא הם עשו כל מיני פרוצדורות, כל מיני תקסים שגרמו לאלוהים להיות נוכח בפסל. והם גם האמינו שהפסל זה לא, הם לא עשו אותו איך שמתחשק להם, אלא איך שאלוהים הורה להם לעשות. והם גם האמינו שהחומרים מגיעים אלוהים, הם האמינו שאלוהים הוא במובן מסוים זה שיוצר את הפסל, הוא זה שנותן את הכישרון לבעלי המלאכה, במובן מסוים אלוהים יוצר לעצמו את הפסל. כל התפיסות האלה הן קיימות בווריאציה מסוימת גם בעם ישראל. אם אנחנו נחשוב על המשכן ועל הארון, הרי מי הכין את הארון? מי הכין את הארון? זה אנשים, אנשים הכינו אותו. אבל זה לא נראה לנו טיפשי, וזה מוצג באותו אופן. אלוהים הוא זה שאומר, אני רוצה לשכון בתוככם, הוא נותן להם את ההוראות המדויקות, הוא נותן את החוכמה לבעלי המלאכה, ובסופו של דבר הוא שוכן בתוך המשכן. באותו אופן כך האמינו, באופן מאוד דומה, האמינו גם עובדי הפסלים. ולכן זה גם הגיוני שהמילה אלוהים יכולה לציין את האל הזה שבשמיים או איפה שהוא לא יהיה, והיא גם יכולה לציין את החפץ המסוים שמייצג את אלוהים. אז בחזרה לחטא העגל באי, כאשר הם אומרים קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו,
כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו, זה אומר שמי שהיה עבורם אלוהים, זה היה משה. אבל לא במובן שהוא החליף את השם, במובן שהוא היה זה שמייצג בגופו את האל עבורם. כשהם ראו את משה, הם התייחסו אליו כמו כאילו פסל חי של האל. ואני חושב שבגלל זה הם אומרים, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר הראה לנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. משה היה פסל בשר ודם, הוא היה איש, אנחנו צריכים משהו אחר שייצג את אלוהים, לא כל כך משנה לנו מה, אתה רוצה לייצג אותו בעצמך, אהרון, אתה רוצה לעשות משהו ממתכת כמו שמקובל, זה גם בסדר. אבל הבעיה היא שוב, בעיה של ריחוק, שגוררת בעיה של ייצוג, בעיה של תיווך. כל הדבר הזה נובע מזה שאלוהים נמצא רחוק, בשמיים, הוא לא נמצא ביניהם. ואנחנו גם יכולים לראות את הדמיון בין הפסקאות שראינו. הם אומרים, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, בדיוק כמו שאלוהים אומר על מה? על המלאך, כי ילך מלאכי לפניך. כלומר, משה כאן הוא לא תחליף לאלוהים, הוא אולי תחליף למלאך, הוא אולי תחליף לפסל, או הפסל הוא תחליף לו. כל אלה הם אמצעים שאמורים לייצג את אלוהים, בגלל אותה בעיה בסיסית, שאלוהים לא נוכח בארץ, אלוהים נמצא בשמיים. עכשיו, אי צריך להתמודד עם הבעיה הזאת, שהדבר הזה לא יחזור על עצמו. ולכן הוא מבהיר בכמה מקומות, שהנבואה של משה היא תופעה חד פעמית. זאת אומרת, אנחנו כאן שוב נכנסים לסיבוך הזה של התורה, מתי מדברת על העבר המיתי הקדום על תקופת המדבר, ומתי היא רומזת משהו לגבי ההווה. כלומר, כשאנשים קוראים את זה, כשהם נמצאים בארץ, שאין להם את חלק לפחות מאותם תופעות ניסיות ומיוחדות שהיו להם פעם. יכולים לחשוב אולי שגם אחרי הכניסה לארץ יהיה מישהו שהוא יהיה מתווך כמו משה. כן? אני מזכיר, משה אמרנו שהוא, השם מדבר איתו פנים אל פנים, ללא תיווך. אז באי יש לנו כמה סיפורים, אנחנו נראה מאוד בקצרה סיפור וחצי, על שמדגיש את הייחודיות של הנבואה של משה. סיפור אחד הוא על מרים ואהרון, שהם מקנאים במשה, והם אומרים, הם אומרים גם משהו על האישה הקושית, זה לא כל כך ברור מה הקשר של זה להמשך הסיפור, אז אני אתעלם מזה כרגע. הרק אך במשה דיבר אדוני, הלא גם בנו דיבר? זאת אומרת, מה העניין עם משה שהוא חושב שהנבואה שלו כל כך מיוחדת? יש כל מיני נביאים, גם אנחנו נביאים. אלוהים לא מוכן לקבל את הדבר הזה. והוא אומר להם, צאו שלושתכם אל אוהל מועד, ויצאו שלושתם. אנחנו רואים שאנחנו באי, כי פי לא יכול לספר שאומרים למישהו לצאת אל אוהל מועד, כי אוהל מועד הוא לא בחוץ. באי אוהל מועד הוא מחוץ למחנה. וירד אדוני בעמוד ענן, ויעמוד בתח האוהל, ויקרא, אהרון ומרים, ויצאו שניהם, ויאמר שימון הדברי, אם יהיה מנביאכם אדוני במראה אליו את ודה, בחלום אדבר בו. לא כן עבדי משה, בכל ביתי נאמנו, פה אל פה אדבר בו, ומראה ולא בחידות ותמונת אדוני יביט. אנחנו נראה בהמשך שדי מתנגד גם לנקודה הזאת, שמשה ממש מביט בתמונתו של אלוהים. אבל מבחינת אי, ההדגשה של נבואת משה, היא באה בד בבד עם הקטנה של כל הנביאים האחרים. כלומר, נבואת משה הייתה דבר חד פעמי, בזה גם התורה מסתיימת, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו אדוני פנים אל פנים. כן? בשביל לכתוב את המשפט הזה צריך פרספקטיבה של כמה וכמה דורות אחרי משה, נכון? זה לא מישהו שהוא שנה אחרי משה יכול להגיד, וואו, מאז משה לא היה מישהו כזה. זה מישהו שמסתכל אחרי הרבה דורות ואומר, משה היה תופעה חד פעמית. אני רוצה לסכם את מה שראינו ולהסביר עוד טיפה מה הנקודה עם משה, למה היא כל כך קריטית בשביל אי. אז קודם כל, אי מניח שהשם נמצא בשמיים, הוא לא שוכן בקרב בני ישראל, אין לו מקדש שבו הוא מתגורר, אין לו ארון שהוא נוכח, שהוא הכיסא שלו או משהו כזה, הוא נמצא בשמיים. הקשר בין עם ישראל לבין אלוהים, הוא לא, המהות שלו היא לא הנוכחות הקבועה בקרבם, כמו בתפיסות שראינו בשבוע שעבר, אלא הברית שבמרכזה החוק. אתם תקיימו את החוקים, ואתם תהיו בעלי מעמד מיוחד אצלי, ככה אומר להם אלוהים. אוהל מועד באי זה לא המשכן, אלוהים לא שוכן שם, זה לא נמצא בלב המחנה, זה אוהל פשוט
בלי תפאורה ובלי כל הדברים שיש במשכן של פי, זה נמצא מחוץ למחנה, ואלוהים גם לא גר שם. זאת נקודת מפגש. משה נכנס לאוהל, אלוהים בא בעמוד ענאי, יורד מהשמיים, עומד בפתח, מדבר איתו, הם גומרים את הפגישה, כל אחד חוזר למקומו, משה חוזר לתוך המחנה, אלוהים חוזר לשמיים. גם במקומות שהם מקריבים לו קורבנות, אלוהים לא נמצא באופן קבוע, אלא בכל המקום אשר תזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אתה יכול להקריב לי קורבנות, באיזה מקום שאתה רוצה, תקרא לי, אני אבוא לבקר, אני לא הולך לגור שם. גם במלחמות, אני אלווה אתכם, אומר אלוהים, אני אשלח מלאך. ולא כי יש לי בעיה איתכם או משהו כזה, כי אני, זה לא אופציה שאני בעצמי בא. אני לא בא. אני בשמיים. יש כל מיני מתווכים. ומשה הוא גם אמצעי תיווך. אבל הוא אמצעי תיווך אנושי, ולכן הוא גם אמצעי תיווך חד פעמי. היא לא רוצה שהדבר הזה יחזור על עצמו, וכל מיני נביאים בעתיד יחשבו שגם הם יכולים לדבר עם אלוהים ללא תיווך, ושאחרים יחשבו שהם בעצם אמצעי תיווך אנושיים. הדבר הזה גם יכול ליצור בעיות מאוד גדולות. הבעיה של העגל, זה הבעיה, זה בעצם הבעיה של העתיד של בני ישראל, כשהם יהיו בלי משה. כלומר, בני ישראל, וזאת הבעיה הגדולה של תיאולוגיה של ריחוק, בני ישראל צריכים ללמוד להתמודד עם העובדה שאלוהים לא נמצא בתוכם, והחוק של אי והסיפורים של אי מנסים להסדיר איך מנהלים יחסים עם אלוהים שלא נמצא בתוכם. איזה דרכים לגיטימיות יש כדי להנחיח אותו, כדי לזכות בברכתו, כדי לתקשר איתו, כדי לדעת את רצונו, ואיזה דרכים הם לא לגיטימיות, אלא הם ייצוגים או כוזבים, או אסורים של האל, שמנסים בכוח להנחיח אותו ולהביא אותו אל המציאות בדרכים שהוא לא מוכן להם. תודה רבה, אנחנו נעצור וננסה להספיק להתייחס לכמה הערות, אני עכשיו אסתכל בהערות שבצד. ואני אקרא גם את השאלות לטובת כולם. אז שושנה אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר במפגיע, כה אמר השם, השמיים כסאי והארץ אדום רגלי. נכון? נכון. הבעיה שהקדוש ברוך הוא אומר במפגיע כל מיני דברים. והשאלה היא, את מי שואלים מה הקדוש ברוך הוא אומר? ויש לנו בתנך כל מיני דברים שנאמרים. יכול להיות שהאמירה הזאת, השמיים כסאי והארץ אדום רגלי, זה תפיסה דומה לזאת של אי, וגם אי באה להגיד שאלוהים לא גר במקדש אלא גר בשמיים. יכול להיות, אבל צריך בשביל זה לדון בטקסט הזה בפני עצמו, בהקשרו, ולחשוב מה התפיסה. אבל אחד הדברים מבחינה עקרונית שאני מנסה לעשות בסדרה הזאת, זה שאנחנו ניזהר מלקחת שבריר פסוק מפה ולראות בו את התפיסה הרחבה של המקרא, של היהדות, אלא לנסות לראות כל תפיסה בהקשרה ולהבחין בעצם העובדה שיש כאן תפיסות שונות. איך מתרצים, חווה אופמן שואלת, איך מתרצים אש זרה או נגיעה של עוזה בארון? אז זה אנחנו ממש, היו לנו על זה אפילו שני מפגשים בשבוע שעבר, אז אני ממליץ שזה יעלה ליוטיוב, אפשר לראות, כי עסקנו בזה בהרחבה. אני רק אגיד במשפט שהסיפור של אש זרה ושל נגיעה בארון, זה קשור לתיאולוגיה של נוכחות. זה לא הבעיות של אי, זה בעיות מסוג אחר, בעיות של אלוהים קרוב, שמתקרבים אליו יותר מדי ולא מתנהגים אליו כמו שצריך. בוא נראה. יש כאן עניינים עם המצגת, אז אני רואה שהמצגת עלתה. לשכון בתוך הלב ובתוך הפנימיות, אומרת שרה, לשכון בתוך הלב שלך, בתוך הפנימיות שלך, אלה תפיסות תיאולוגיות נפלאות ולגיטימיות. אני חושב שהן לא תפיסות תיאולוגיות מקראיות, שזה בסדר. אני לא רוצה להגיד לאף אחד כאן במה הוא אמור להאמין, אני רק רוצה להגיד איך אני מבין את התיאולוגיות שיש בתוך התורה. ולהערכתי, להבנתי, הרעיון הזה שאלוהים שוכן בפנימיות של כל אדם, להבנתי הוא לא נמצא בתורה. שוב, יש הרבה רעיונות מאוד חשובים ונפלאים שלא נמצאים בתורה, כמו למשל שאלוהים אין גוף, זה גם רעיון נפלא וחשוב, אבל זה לא רעיון שנמצא בתורה, זה הכל. גם הקרובים מייצגים את האל, והם לגיטימיים מבחינת אותה גרסה מקראית, אז אני אחלוק על הנקודה הזאת. הקרובים לא בדיוק מייצגים את האל, זה נכון שנוכחות אלוהים קשורה לקרובים, הוא יושב הקרובים, או שהם משוחחים עליו, או שהוא יושב עליהם, הם לא בדיוק מייצגים אותו, וזה גם לא נכון שהם לגיטימיים מבחינת אותה גרסה מקראית. זאת אומרת, הקרובים הם לא נמצאים להבנתי במקור אי. מקור אי לא מתאר דבר כזה כמו ארון עם קרובים,
זה משהו שזר לתיאולוגיה שלו, והוא, יש לו הזהרה, ההזהרה הראשונה, הדבר הראשון שהוא אומר, אני לא רוצה אלוהי כסף וזהב. הוא לא אוהב את כל, את כל הסיפור הזה של ייצוגים וזהבים, הוא גם לא אוהב את הסיפור הזה של הקרובים. אוקיי. איך, אז אוקיי, יש כאן הערות יותר אישיות, אז תודה רבה. הערה אחרונה של רן, בקורס הקודם על הפרשנות למדנו שהתנ"ך הוא קליידוסקופ שכל אחד רואה בו את מה שהוא מחפש, אפילו דמות האלי כזו. איך משמרים את הסמכות האלוהית עם כל הסתירות? שאלה מצוינת, שאלה גדולה. אני מקווה במפגש האחרון לאסוף את ה... יש לנו עוד כמה דברים לראות בתורה, לגבי התפיסות שאנחנו בוחנים אותן, אבל במפגש האחרון אני אנסה לעשות איזשהו דיון, איזו אינטגרציה של כל מה שראינו בשבועיים האלה, ואולי להרהר קצת על שאלות תיאולוגיות שעולות מתוך כל המסע הזה שאנחנו עושים ביחד. אז תודה רבה, אנחנו מחר נראה את מקור D, שיש לו גם גרסה של תיאולוגיה של ריחוק, אבל גם, מחלוקת, גם מאוד קשה, גם ממקור E, אנחנו נראה את התיאולוגיה המיוחדת שלו, ובעצם את הוויכוח הפנימי שבתוך תיאולוגיית הריחוק. אז תודה רבה לכולם, תודה לאריאל ויאיר מבית אביחי, ואנחנו נתראה מחר. להתראות, יום טוב.